שלום לכולם, הגענו לפרק חמישי בסדרה שלי ברומו טוטל וור. אנחנו נמשיך מאיפה שאנחנו הפסקנו, מן הסתם, עם קרטגו. בדיוק עשו לי מצור שם על העיר, עיר ימית, עיר נמל, וכן, כן, אני זוכר כמה אבוד זה היה באותו רגע כשהסתכלתי על זה. יש סיכוי, אני לא סגור על זה אם בעיר הזאת יש חומות או לא. אם יש חומות אני לוקח את הקרב, ואני רואה שיש חומות לפי מה שאני רואה כאן שהם נתנו כאן באנימציה. אם יש כאן חומות, יש סיכוי סביר שאני יכול בכל זאת לקחת את הקרב. כבר היה לנו קרבות כאלה שהצלחנו. יאללה, אני אקח סימום, אני סימום, אני אתייאש באמצע. כבר נראה לי זה פעם שלישית שאני אעיר. אוקיי, בואו נקרב את הספינות האלה. כוח פה, ומתחילים. רק אני בודק שהסאונד לא גבוה מדי, כי בשבילי הוא גבוה. אוקיי, בואו נריץ את זה קדימה. אין לי בעיקרון יחידה ש זורקת חניתות או קשתים או מישהו שמשתמש בעצם יחידת מיסייל, ובגלל זה אני לא מעמיד אף אחד על החומה, כי הם עם חרבות ולא נראה לי שהם יזרקו את החרבות שלהם, למרות שאני חושב שזה רעיון לא רע. אוקיי, אוקיי, בעצם אתם יודעים מה? אני כל כך לא שחקן חכם שזה פשוט מדהים. יש לי כאן חיילים שכן זורקים חניתות, אני יכול להשתמש בהם ברגע שירדו מהסירה. לא, מה עשיתי? חזור לשם. אוקיי, מה שכן, היחידות האלה, אחת מהם זה הגנרל שלי, אבל מי אכפת? אני צריך כל כוח. וואט דה פאק? איי, נכון, אני זוכר שראיתי את זה שם. לא ידעתי, לא שמתי לב שזה צבא אחר. אוקיי, אז האימפריה הזאתי והאימפריה הזאתי התאחדו, והם באים אליי גם לחוף. אוי אוי אוי, והם שולחים אליי יחידה קצת קשה לחוף. אני זוכר גם שגם פעם שעברה הם הפתיעו אותי. חבר'ה, אני לא מבין מטעויות. אני לא... לא יכול לקחת סיכונים. האימפריה שלי גוססת גם ככה. אוקיי. באמת שזה נראה לי יהיה ממש שידור חוזר של אחד הקרבות שכבר עשיתי אותם. לא, מה? פשוט לא רוצה להסתער עם כולם. בוא נסתער עם אלה. ועם אלה פשוט נבוא ככה ונסתער ככה. זהו, אין פה יותר מדי. סתם אני מסתבך. הגנרל שלי גם ימות ממש בקרוב. ממש ממש בקרוב. שום ויקטורי פוינט. זה אותו מקום שהיינו. אוקיי. אוקיי. בינתיים אני מחזיק. תשמעו, יש לי רגע שאני אנצח, אבל זה מרגיש לי כאילו כל כך מיותר. כי אולי מבחינת הקרבות אני נותן עבודה. חיילים בשטח עושים את העבודה, אבל החבר'ה למעלה שצריכים לעשות את כל ה... שלטון והפוליטיקה והכסף לא מתפקדים כמו שצריך. אני צריך לבדוק את עצמי במולטיפלר, כי אני סתם עכשיו עושה שרירים כשאני משחק נגד המחשב. אני מאמין שהמחשב הוא אינטליגנציה ממש ממש גרועה ביחס לרמת השחקנים ברשת. טוב, אנחנו ממשיכים.
עכשיו החבר'ה האלה מגיעים. כן? אני צודק? לא, הם ממשיכים להפציץ אותי. אתם שמים לב מה הם עושים? הם פשוט לוקחים אבנים וזורקים. זורקים. זהו, אני חושב שהם סיימו את התחמושת שלהם. מתי שהם אומרים לסיים את התחמושת שלהם, יש להם הגבלה לכמה הם יכולים לזרוק. אז זה לא ימשך ככה לנצח. ומה קורה פה? הם סתם כאילו מול ה... הם אפילו מנסים לזרוק, הם אפילו מנסים לפגוע לי בשער. אתם מבינים? זה למשל עוד דוגמה כאילו למה האינטליגנציה של המחשב כאילו כל כך גרועה. הוא אפילו מנסה לפגוע לי בשער, זאת אומרת שאני פשוט כרגע נטו מפציץ אותו. גם אם כל החיילים שזורקי חניתות מתים מפה, זה לא משנה, כי יש לי כאן קשתים שלא קשורים לשום אחת מהיחידות שלי, פשוט נטו חלק מהמבנה של החומה. והם פשוט יראו עליכם לנצח. לנצח. כל אותם עמדו פה. מה זה? הם פשוט מטומטם. אני עדיין עושה פייסט פורוורד, כן חבר'ה, שלא תחשבו שאני מייבש אתכם על כלום, זה פשוט הכי מהר שהמשחק הזה יכול להתקדם. אוקיי. יאללה, יותר מהר, נו. תרים ידיים. כן, זה מה שאני גם שמתי לב. תשמעו, אני מפציץ אותם עוד מרחוק, תראו איפה הם עובדים ואיפה אני יורה עליהם. כל הכבוד לקשתים בחומות. תשמעו, הסיבה היחידה שאני מחזיק את העיר הזה זה נטו בגלל החומות. מרגיש כאילו אני בטרויה. זהו. ייי. זוכרים איך הייתי פסימי? איך הייתי? הצלחנו. אימפריה הגוססת שלי. אבל הצלחנו, ואני ארוג לכם. אני ארוג אתכם. פשוט אל תחזרו. קישטה, אל תחזרו. בסדר? תעופו. אם היה לי איזה... מסחר... עם איזשהו... מישהו... זה היה מקור הכנסה נחמד. אבל אין לי. עכשיו, תקשיבו, אני נזכרתי שאני שכרתי הרבה מאוד שכירי חרב ושכחתי עד כמה הם יקרים. כל הקטע של שכירי חרב זה שהם ממש יקרים, ויכול להיות שאחת הסיבות שאני כרגע... אוי, מישהו מת. This day has reached the end. מי מת? המרגלת שלי מתה. לא נורא, גם ככה הייתה גרועה. ריקוי דה פאולינג, אייג'נט ספיי, אני לא יכול, כי אין לי כסף. מה שכן, לטין רבל. או, יש צרות בגן עדן. שימו לב שרומא כבר לא... וואו, תגידו, אתם נורמלים? אני הרגע הקנטתי את החברים שלי. תקשיבו, החבר'ה האלה פה, שהציעו לי הרבה פעמים להיכנס אתם לדפנסיב על ה... קיצור לברית, אני כל הזמן סירבתי, הם פאקינג כבשו את רומא. הם כבשו את רומא. והם אוהבים אותי. אני יודע שהם אוהבים אותי. שזה טוב לי. הנה הם. יש לי איתם, בוא נראה איזה ברית. יש לי איתם... דיפנסיב אלייס. אוקיי, אז אנחנו אלייס של הדיפנס. אני רוצה אותם בתור מיליטרי. תן לי, אך, אך, הוא הציע לי פעם אחת ואני סירבתי. לא, לא, לא. טוב, אני אוהב אתכם, בבקשה. אני לא מאמין, אני... הם פאקינג כבשו את רומא. שימו לב שגם עכשיו, החלק הדרומי הזה של רומא, שזאת לא האימפריה שלי, האימפריה שהיא חברה שהיא כבשה את רומא ואת נאפוליס. גם העיר הזאת. נפלה, לא לידיים שלהם, אלא לאימפריה אחרת בשם RDA, לא אנסה אפילו, ולהם יש מורדים, תקשיבו, לא רק אני סובל, לא רק אני סובל, והנה אני מחזיר לעצמי את העיר הזאת, כמה עוד תורות נשארו למצור? עוד 6, זה המון. בואו נראה אם אני יכול לוותר קצת על שכירי חרב, הם לוקחים לי כסף, ואני אוותר עליהם. כן, הופה! תראו, כבר 67, ואני אבטר גם על אלה, כי הם גם ככה לא יחידה משהו.
הופה. הייתי צריך לעשות את זה מזמן. הייתי צריך לעשות את זה מזמן. אז בוא נראה מה קורה איתך, גם לך יש הרי שכירי חרב, לא? כן, יש 3 יחידות של שכירי חרב. אתה איתי, מה קורה פה? פלוס 10, מינוס 15, אתם פה מינוס 15. אני לא יודע מה אני צריך להגן עליה, עדיף שאני אגן על העיר הזאתי, כי לעיר הזאתי יש חומות, והעיר הזאת צריכה הגנה, אז אני אבוא חזרה לעיר הזאת, ופה אני, מה שאני אעשה איתך פשוט אני אוותר, אני אוותר על היחידות האלה. כן. 359, כל עוד אני לא במינוס, גם איזה פלוס קטן של 359 זה משהו. כי היחידות שלי כבר התחילו להתפרק ולמות, רק מפרק הבא הם לא ימותו, כי עכשיו יהיה לי כסף, ואני סוף סוף יכול להחזיק את הצבא שלי. תקשיבו, גם כבשו את רומא, שהיו אויב שלי, גם אני מחזיר לעצמי פה את העיר הזאתי, גם ניצחתי את הקרב של הזה. הצלחתי לפתור את העניין של המצוקה הכלכלית אוקיי, יש פה איזשהו מהפך, אני הייתי פסימי, אני הייתי בטוח שאני... אוקיי. בואו אליי בהצעה בבקשה, חבר'ה, אני רוצה שתציעו לי להיות מיליטרי אלייס וכל מה שאתם רק תרצו, אני אהיה איתכם. אתם פאקינג כבשתם את רומא. קולטים מה עשיתם, אתם ערערתם את האימפריה עם הפוטנציאל הגבוה ביותר. אוקיי, הלובים נפלו, הלובים נפלו. אני, תראו, אני שנייה אחת התרוממתי, שנייה אחת הייתי בטוח שאני שמח ותוקפים אותי. עכשיו אני אגיד לכם מה, תופסים לי את קרתגו, שזו פעם ראשונה שאני נלחם בקרתגו, יש להם חומה בוודאות, אני אקח את הקרב, אין לי ברירה, אני לא יכול להפסיד את העיר הזאתי. חסר סיכוי, אבל שוב פעם, אני מסתמך על החומות, אני לא יודע, כנראה שהמחשב הוא אידיוט ואני מנצל את האידיוט ואני משתמש בחומות כי הוא כנראה לא יודע לפרוץ לחומות. אבל אני לא יכול להפסיד את קרטגו. אני לא עושה הנחות למחשב, הוא לא עושה לי הנחות, בוא נגיד ככה. אנחנו ניקח את הקרב הזה, אתם תהיו איתי. תראו, אני אבין חלק מכם שיותר נהנים בקרבות ויש חלק מכם שיותר נהנים בקמפיין, אז אני לא אעלב. אתם יכולים להרגיש בנוח לדלג על קרבות, אתם יכולים להרגיש בנוח לדלג על הקמפיין ולהיכנס ישירות לקרבות. אם אתם אוהבים את שניהם, מה טוב. אבל אני מבין אתכם שקרבות לפעמים זה דבר שהוא קצת... קצת משעמם. אני לא חושב שאני אחזיק את העיר הזאת, זה מה שבטוח. אתם רוצים לשאול? אתם רוצים לשאול אותי למה? כי הם באו עם סולמות שזה על הפנים, גם אני לא הצבתי את החיילים שלי מלכתחילה קרוב ל... טוב, נו, אנחנו נצטרך לנסות לפצות על זה ב... טוב, אתם רוצים לצאת? אני צריך שתצאו. הנה, בבקשה, תצאו. כאילו מה, אין פה מקום ל3 ספינות? הנה, יש פה מקום ל3 ספינות, בחייאת רבאק. לא. טוב, לך תוציא את עצמך פה ותתייצב מהר. איזה טעות עשיתי שלא הצבתי אותם קרוב לחומה, הם פשוט מתעייפים לי עכשיו, הם רצים הכי מהר שאפשר. וואו, אלוהים ישמור. לא, זה לא... טוב, לפחות אין להם ציוד. אין להם ציוד. רק לאלה יש ציוד. אתם יודעים מה, אני אהיה אופטימי. אני אהיה אופטימי. טוב, אני אעשה פסט פורוורד. יאללה. קדימה. כולם הם... טוב, הפכתי אותם מפרש לאקטיב. הם היו פרש, הם רצים, ועכשיו הם אקטיב, שזה קצת פחות טוב לנו. אבל אקטיב זה עדיין לא שלילי. טוב, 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 מה אנחנו נעשה? מה אנחנו נעשה? אנחנו נחכה להם על החומה? אנחנו נחכה להם על החומה. קדימה, אנחנו נחכה לכם על החומה. גם אתם תחכו על החומה. וגם אתם תחכו על החומה. לא, אתם יודעים מה? אני לא יודע מה להגיד לכם, אני לא יודע מה להגיד לכם, אל תחכו על החומה. תהיו צמודים, הכוח שלי פה זה המורל, אין לי מעבר לזה שום כוח. אם אני אלך איתכם פנים מול פנים, אתם תנצחו אותי. הנה, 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 כן, קצת תחטפו, חצים. אוקיי.
הם ממש נראים מאיימים, הם לא קצת, הם לא קצת. אבל זה קרטגו, חבר'ה, אני צריך לסמוך על החומות שלה. בסופו של דבר, טוב, אני צריך לשים פה גם, כאילו, הרי לא? קצת שומרים פה. טוב, קודם כל ניתן להם לפרוץ את הגשר ונראה מה הולך. יכול להיות שאתם לא תספיקו לעלות עם ה... יפה. אוקיי, כבר הלך ציוד אחד. אוי, הם ממש מטומטמים. הם מנסים לפרוץ את החומות. הם הרגע החזיקו את הסולם, הניחו אותו פה, והם באים עכשיו לפרוץ את החומות ככה. אני שמח שאני מנצח את המחשב, אבל מצד שני אני מתבאס על האינטליגנציה הנמוכה. וואו, רגע, סטופ, סטופ. סטופ, סטופ. כבר 40%? מה יעלה? טוב. אני מאמין שהכוח הזה לא יצליח לחדור את החומה, נכון? כל ה-12%. כל הכוח הזה, עזבו, כולכם בכלל, כולם, תהיו פה, זאת הולכת להיות החזית העיקרית. פה אנחנו הולכים להילחם. ותעשו את זה זריז. קדימה. טוב, Enemy General is dead, זה מה שהוא אמר. נגיד לכם שאני שמח? נגיד לכם שאני מרגיש עכשיו... שהכל בסדר? לא יכול. אבל זה אמור לעודד. לאן אתם הולכים? לאן אלה הולכים? טוב. הם עומדים לשבור לי את החומה, את ה... אוי פאק, 94%. אולי לפחות אני ארוג את היחידה הזאת לפני שזה יגיע ל-100. נו, נו, נו. יבוא לי ממש ברע אם כבר עכשיו יפרצו את הדלתות, זה מוקדם מדי. זה מוקדם מדי. זה מוקדם מדי. נו, אוקיי, 98, 98. עכשיו הם באים לזרוק? עכשיו הם באים לזרוק. זהו, הלכה החומה. זהו, הוא פרץ. הוא פורץ אותה. הוא פורץ אותה? לא, הוא עוד הפעם רק עומד ומסתכל. לא כיף לי. אני מצטער, אבל כאילו, עם כל כמה שזה נחמד שאני מנצח, זה אידיוטי. תפרצו כבר את החומה, זה 98%. הנה, עכשיו זה הגיע. עכשיו זה הגיע. הנה זה הגיע. זהו. שברו את החומה. 100%. עכשיו הם מחכים שהיא תישרף לגמרי. יש לי עוד כמה דקות של חסד. הדמג' צריך להגיע בעצם ל-100%. הגיי דמג', לא יודע, מה ביניהם. אחד אני צריך להגיע ל-100% והנה זה מתקדם. יש לי עוד כמה זמן שאני עדיין מגונן על עצמי עם החומה. That's it. That's it. נגמר. הנה הם קצת עושים רעש. הנה הם באים. יאללה. כנסו. קדימה. קדימה. אני רוצה שתסתמו לי פה את השער. פשוט כולכם תהיו על גארד. וואו, הם כל כך הרבה. הם כל כך הרבה, זה כמו נמלים. אני מרגיש ממש כאילו אני כרגע רואה National Geographic ואני כרגע רואה קרב בין נמלים וקבוצה אחרת של נמלים ופשוט פשוט אוכלים אחד את השני כאילו... מה אני אגיד לכם? זה משוגע. תראו, הם עקשנים. הם פורצים, הם פורצים. אני צריך להביא עוד נמלים. קדימה. Show no mercy. מי שעייף שיגיד לי, יש לי second win של הגנרל. אני מקווה שיש לי. יש לי? יש... לא, אין לי second win. זה אפילו לא גנרל, זה סתם שומר של העיר. טוב, אנחנו אולי ננצח, כי אני די שומר על הקו. היחידות שלהם זה בעיקר יחידות של קשתים, כמו שאתם רואים, ויחידות של חניתות. מה שזה אומר שהם לא טובים בקרבות של פנים מול פנים. מי שיש לו סימן של חרב, לדוגמה, הם טובים בקרבות פנים מול פנים. מה שכן, זו היחידה הכי גרועה של הקרבות פנים מול פנים. היא הכי זולה, אבל אני לא אתלונן. מה זה פה? יש לי כאן את החבר'ה שזורקים חניתות.
ישימו אותם על זה למעלה. שיזרקו. שיזרקו ככה מלמעלה. אני לא יודע, יש כאן את האופציה שאני יכול לשלוט על העיר עצמה ואני יכול... אני יודע שיש אופציה, הייתה אופציה ברומא טוטל וור הראשון, אם אני לא טועה, שהייתי יכול ממש לשלוט על החומה ולומר להם נגיד לשפוך שמן רותח או כל מיני צורות של התגוננות והגנה, שמעבר לקשתים שזה יורה בצורה אוטומטית, הייתי יכול ממש להשתמש בכל מיני כאילו בונוסים, כמו שיש לכל יחידה כאן כל מיני בונוסים שאני יכול לחוץ, כמו נגיד ה-Rapid Advance וכל הדברים האלה של הגנרל, אז זה היה בונוסים של החומה. אני לא מוצא את זה פה, אבל אני לא יודע, אולי כן יש את זה פה וכרגע עדיין לא פתחתי את זה, או... צריך לחקור ואני אצלם את זה בשביל לחקור. צריך לחפש באינטרנט, אני אחפש בגוגל. תזכירו לי. יפה מאוד. טוב, נאסף פסט פורד. טוב, בוא נראה מי עייף. אקטיב, ווין דד זה כבר עייף. אקזוסטד זה ממש עייף. קדימה. גנרל. איפה האלה של האקזוסטד? אוי, אין לו סקנד ווין. מה עשיתי? פיתחתי לזה תקווה. טוב, תצטרכו להתמודד עם זה שאתם עייפים. אני אתן לכם כל הזמן עוד בונוסים אם יש, אם זה עוזר לכם. מה עם החניתות פה, הם עלו? הם עדיין לא עליתם? אני יכול להבין למה? כאילו זה קרב, זה לא איזה... למה? למה אתה לא עולה? תעלה! תעלו! מה? מה? למה לא? מה הסרט? לא, אני לא... מה זה הדבר הזה? מה, אתה חוסם אותם כאילו? היחידה שלי חוסמת אותם? What the fuck? אוקיי. לעלות. טוב, משהו פה הזוי קורה. אז לא נורא. טוב. הייתי אומר לכם לדלג על השלב הזה של הקרב ביוטיוב. אני לא יודע, אני שוקל... תגידו לי אם כדאי שאני אעשה את זה. אני שוקל שברגעים מסוימים של קרבות, נגיד כמו הרגע הזה בדיוק, זו דוגמה מצוינת לעניין. אני שוקל שבשלבים כאלה של קרב ש... אני גם על פסט פורד ועדיין זה לוקח המון זמן. אני שוקל בעצם לערוך את הסרטון ולתת לזה לרוץ יותר מהר, זאת אומרת, לתת פה איזה X4 או X6 על הקרב, כי לא יודע באמת מה אתם יכולים להפיק מהקרבות האלה כשזה מגיע למצב כל כך מונוטוני כזה. גם רוב המספרים פה זה מתחיל להתחרפן, תראו מה קורה פה, כאילו, מה... אני די אסלח להם. אני די אסלח להם על זה. טוב, אני אקרב את הגנרל. אז אני שוקל לערוך את זה ולשים פה X6 כדי שתוכלו לדלג את זה יותר מהר, זה יחסוך לכם את הלחיצה של ה... את הלחיצה של לחכות אחרי שזה יסיים. אבל מה שכן, יש גם נראה לי אופציה ביוטיוב שאני יכול בעצם ליצור לכם כמו איזשהו לחצן באנר כזה בצד ואתם תלחצו עליו בעצם והבאנר הזה בעצם יקפיץ אתכם לנקודה מסוימת שאני הגדרתי בסרטון ואני ארשום שם נגיד... טוב, אני מתחיל... הם מתחילים לצאת לי פה מהחומה ואני לא רוצה שדבר כזה יקרה. ואז בעצם תלחצו על הלחצן הזה של ה... וכשתלחצו, זה ייקח אתכם נקודה שאני הגדרתי. סיימת סוף סוף להגיד את זה? כן, תודה. טוב, הם פשוט בורחים. וזה יהיה ממש מאפנים אם הם הפסידו לי פה עכשיו, כי אני כבר ממש לקראת הסוף. מה שכן, אני מאוד אשמח אם היחידה הזאתי תעשה משהו ולא תיתקע לי. זה יהיה ממש כיף.
פשוט נלחמים ונלחמים ונלחמים, זה פשוט לא יאומן. עכשיו, היחידות האלה שבורחות, לפי דעתי, בגלל שאנחנו חיים כאן כרגע בעיר ובמצור, מתישהו אתן אמורות לחזור, אני חושב. לאן אתם הולכים? לאן? טוב, זה מתחיל כבר לעייף. הם עדיין יורים חצים פה? נראה לי גם שהחומה שלי הפסיקה לראות חצים. ויקטורי! סיימנו את הקרב. קלוז ויקטורי, אבל ויקטורי. לא היה איך לפתח את זה. וסיימנו את הקרב, זה כבר הקרב השני שלנו, הפרק? כן. כן, כן, כן. אוי, זה היה יפה. תמות. תמות, כלב. ואני ארצח אתכם. Research complete. כן, תחדשו לי משהו שאני לא יודע. זה יחידות שמתו, Research complete. בואו נראה מה אני יכול להמשיך לפתח. אני אמשיך ללכת על הכיוון הכלכלי. אין לי כסף, ואני צריך כסף. פלוס 5 מלא attack skill for all sword units. כן, מסכים לקבל את זה. זה גנרלים שלי פשוט עולים רמות ולומדים דברים. מינוס 5 ship building cost. לא, אני לא רוצה את זה. אוקיי, חברים, אז יש לי פה עוד 5 תורות, נכון? אני צודק? כן, 5 תורות עד שנסיים כאן את המצור. פה הכל נראה מובטח, החבר'ה שלי כבשו את רומא, שזה פשוט אדיר. פה יש להם מלחמה בתוך רומא. יכול להיות שאיכשהו דווקא מאזן הכוחות במלחמה הזאת נהיה לטובתי ולטובת ה... בעלוי ברית שלי, והנה אני חוזר כאן לעיר כדי להגן עליה. אני לא מבין למה הם מתים עדיין. הוא אומר שאני עדיין לא יכול להחזיק אותם, למרות שיש לי כבר כסף, אבל אולי ניתן לזה אותו. המצב די משתפר, בגלל שיש לי כסף ואני לא במינוס, אני יכול להחזיק את הצבא שלי, הם כרגע לא ימותו, גם מה שיש לי כרגע זה טוב. נקווה שיהיה בסדר, נראה איך זה יתפתח. בזאת אני אסיים את הפרק הזה, שיהיה לכם יום טוב, תגיבו אם אתם רוצים, ביי ביי.